20 לייב, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו פותחים כאן את השבוע בערוץ 20, בשידור חי, מיד הלייב בפייסבוק שלנו עולה, הוא מתעדכן. ואתם יכולים לשאול שאלות, להציף את כל הנושאים הבוערים, כל מה שמעניין אתכם לשאול. אנחנו סך הכל 9 ימים לבחירות, אני בטוח שזאת תהיה איזושהי שאלה מרכזית כאן. ואם יש עוד נושאים שמעניינים אתכם לדבר עליהם, כל מיני דברים שקרו לאחרונה, השתלחות בציבור החרדי, נתונים חיוביים על נגיף הקורונה, כל זאת ועוד, אנחנו ממש עכשיו מתחילים ומנסים לעשות איזושהי התחלה. אני מאמין שאנחנו נפתח כבר בנושאים הפוליטיים מן הסתם. 9 ימים לבחירות, איפה אנחנו באמת נמצאים, איפה המפלגות באמת צפויות עדיין להתחזק, ויתרה מכך, האם צפויים איזשהם שינויים של ממש? אני אנסה לעשות איזושהי סקירה, תמונת מצב. אז בנוגע למפלגות הגדולות, קודם כל הליכוד, המפלגה שאם לא יקרה משהו יוצא דופן ודרמטי, צפויה להיות המפלגה הגדולה גם בכנסת ה-24, אפילו כנראה שזה יהיה בפער משמעותי. מפלגת הליכוד צפויה ב9 ימים שנותרו עד הבחירות עדיין לשטוף את הארץ בהרבה מאוד כנסים, הרבה מאוד קמפיינים, שראש הממשלה נתניהו הוא המוביל שלהם. והשרים וחברי כנסת נמצאים ברקע. פחות נשמע על הצלחות של השרים הספציפיים או חברי הכנסת, יותר באמת נשמע על הצלחות שבנימין נתניהו הוביל. מבחינת המתקפת נגד, אנחנו בעיקר נשמע או נתניהו או יאיר לפיד, ונעבור ליאיר לפיד. מפלגת יש עתיד כרגע ממעטת ברעיונות, לרבות יאיר לפיד, שאם לא יקרה משהו יוצא דופן, איזשהו ספין כנגדו, או שאולי בסופו של דבר נראה איזשהו עימות בינו לבין ראש הממשלה, לא צפוי להופיע בתקשורת. שם נוקטים באיזושהי אסטרטגיה של נדבר פחות, נשמור על כוחנו, אנחנו לא רוצים להגיע למצב שזה או נתניהו או אנחנו. כרגע יאיר לפיד לא מודה בקולו שהוא מעוניין להיות ראש הממשלה הבאה, ושהוא יעשה הכל בכדי להרכיב את אותה ממשלה, מתוך הראייה של מה יהיה מה-24 במרץ, ואילך הוא רוצה להביא את גדעון סער, את בנט, הוא רוצה להביא את ליברמן, וכמובן את שאר מפלגות השמאל, כדי להקים איזשהו גוש מאוחד. נוגע לסער ובנט, שם דווקא אנחנו צפויים לראות אולי איזשהו קרב ראש בראש. על פי הערכות, מפלגתו גם של סער וגם של בנט עדיין צפויות להיות ביום הבוחר קטנות ממה שכרגע צופים להם מזכרים, מהסיבה הפשוטה שיש איזשהו זרימה של מצביעים שהיא טבעית במפלגות הביניים והקטנות אל כיוון המפלגות הגדולות. אז בסופו של דבר, אם אנחנו נראה את הליכוד גדלה, זה לא יהיה כנראה על חשבון יש עתיד, כנראה על חשבון ימינה, אולי קצת מסר, וגם את יש עתיד של יאיר לפיד, אנחנו כנראה נראה גדלה על בסיס אותן מפלגות. בסופו של יום, הבחירות האלה כנראה יוכרעו האם נפתלי בנט יבחר ללכת עם רוב מפלגות השמאל ולהקים ממשלה שתחליף את נתניהו, או שמה הוא יבחר להקים ממשלת ימין, במידה וכמובן יהיה רוב ביחד איתו של 61 ויותר. ככל הנראה, על פי הערכה שלי, שני התרחישים יהיו ריאליים. שאלה מה נפתלי בנט יבחר, האם הוא מנהיג הימין והולך להיות תחת כנפיו של נתניהו שוב עם סיכויים די גדולים, אפשר להגיד, לרשת אותו בעתיד, או שהוא יבחר להצטרף לגוש רק לא נתניהו, להפיל את ראש הממשלה. אבל מה יהיה האופק אחר כך? יכול מאוד להיות, אגב, שהוא יזכה באיזושהי רוטציה. השאלה, האם הוא באמת יצליח גם בבחירות לאחר מכן להגיד, אני מנהיג הימין ואני מבקש להחליף את ראש הממשלה נתניהו, לאחר שעשיתי את זה ביחד עם גוש השמאל. וכעת נעבור קצת לשאלות שלכם. שמואל צמח, אם לא ישראל היום, השבת שאני קורא, לא הייתי יודע על הוועידה הזאת. פחות שאלה, בואו ננסה למצוא גם איזושהי שאלה אחרת. שמואל, מחכה ליום שלישי לוועידת הבחירות של ערוץ 20. גם אנחנו מחכים, וגם אתם הצופים בבית,
יותר ממוזמנים לצפות בנו. ועידת ערוץ 20 בבנייני האומה, ממש ביום שלישי הקרוב. אסף ישעיהו, הלל, מה אתה חושב ואומר על הפרסום נגד יהודה משי זהב, ועל הזמן שזה הגיע? תראו, גילוי נאות, אני ויהודה משי זהב, יש בינינו קשר שמתבסס על הערכה שלי כלפיו, עוד הרבה לפני הפרסום, וכאזרח שחי במדינה דמוקרטית, אני חושב שמי שצריך לשפוט אזרחים, אלה שופטים, מי שצריך לחקור אזרחים, אם הם נחשדים במשהו, זה שוטרים, ומי שצריך להגיש נגדם כתב אישום, זה משרד המשפטים באמצעות הפרקליטות. לא כתבים, לא עיתונאים, ובטח שלא אנחנו באיזשהו משפט שדה. יחד עם זאת, אי אפשר להתעלם שמהתחקירים שבוצעו לרבות באותו עיתון, באמת יש שם דברים מדהיגים. אני מייחל ומאחל שיהודה משי זהב יוכיח את חפותו במסגרת החוק, מסגרת המקומות שבהם מוכיחים חפות, אם יידרש לכך. באמת שאני מאחל לו. מה שבטוח זה שאת מה שארגון זקה בראשותו עושה כבר 3 עשורים במדינת ישראל, אי אפשר לא להחליף ולא להרער על כך. מאיה שקד. הלל, שקד ובנט מסוכנים ואין אמון בהם. מסוכנים אחרי ששמעתי את כהנה, כנראה מתן כהנה, שהתחמק מהתשובה לגבי ליברמן. תראו, איילת שקד, נפתלי בנט ומפלגת ימינה החליטו ללכת באיזושהי אסטרטגיה שהיא דומה למה של ליברמן נקט בשתי מערכות הבחירות האחרונות. אנחנו לא חלק משום גוש. אולם זה לא יכול להחזיק מים יותר ממועד בחירות אחד, במידה ואנחנו נידרש לבחירות חמישיות. מפלגת ימינה, אם לא תכריע לכאן או לכאן כבר במועד הזה, כנראה שהיא צפויה להיות קטנה משמעותית. לכן אני חושב שבסופו של דבר הם כן יכריעו. לגבי זה לגבי מה שאתם אומרים על ליברמן, אני דווקא ראיתי הודעת גינוי יפה שיצאה מימינה שמסתייגת מדבריו, שהם בהחלט חמורים מאוד. ועדת הבחירות, בעזרת המעטפות הכפולות, תחליט מי ראש הממשלה הבא. דיוויד או דוד? ממש לא. בואו לא נתעסק בספקולציות, בואו לא נתעסק בדברים שאין להם כל ביסוס. מעטפות כפולות זה משהו שהוא מכורח הנסיבות, אנחנו נמצאים בתקופת קורונה. בואו נלמד מהטעות שהייתה בארצות הברית. להכין תירוצים למשהו שעדיין לא קרה, זה דבר שהוא לא רציני. בסופו של דבר, הפעם יש את חבר הכנסת שלמה קרעי שבאמצעות ועדת הבחירות דאגו שההליך הספירה יהיה מצולם, דאגו שיהיה משקיפים בקלפי עם מצלמות גוף, ובאמת הפעם תואר הבחירות צפוי להיות טוב יותר ממה שהיה בפעמים קודמות. אף אחד לא הולך לגנוב פה בחירות, אף אחד לא הולך פה לזייף, ואם כן, יש מספיק גורמי אכיפה שאמונים לטפל בזה, ונקווה מאוד שלא תהיה להם יותר מדי עבודה. בוא נראה מה עוד אתם רוצים שנדבר? מה עוד? אני רואה פה הרבה מאוד תגובות שקשורות לנפתלי בנט. דן ויינברג מדבר על הציונות הדתית. כן, להערכתי, הציונות הדתית תהיה חלק מהכנסת ה-24, ויתרה מכך, אני גם לא חושב שהם יעברו על הקסקס. אני כן צופה שהם יהיו לכיוון ה5-6 מנדטים, מהסיבה הפשוטה שאני די בטוח שהרבה מאוד קהלים שעד כה לא יצאו, וגם קהלים שקשה לזכור אותם, הם אלה שיהיו האקס פקטור בבחירות הללו. הציונות הדתית, האמיתית, השורשית, כל אותם מאחזים ביהודה ושומרון שעד כה, צריך להגיד ביושרה ובהגינות, לא ראו איזשהו בית פוליטי. כנראה שהפעם הם יצאו להצביע, אני לא יודע אם זה יגיע לכדי הפתעת הבחירות, אבל 5 ואפילו 6 מנדטים, לדעתי, זה משהו שהוא ריאלי לחלוטין. בואו נראה מה עוד מעניין אתכם. גם נושאים אחרים, גם לא פוליטיקה, כמובן שאתם יכולים לשאול, אנחנו כאן, אנחנו כאן. אבל יש פה משהו שהוא מעניין. שרה אבוטבול כותבת, ראה שגנץ
ידבק לביבי בממשלה החדשה. אני לא חושב שהוא ידבק, אגב ספק גדול עם כחול לבן, יהיו חלק מהכנסת ה-24, אבל כן חשוב לזכור משהו. על פי דיווחים שאנחנו הבאנו כאן בערוץ, אם יש אדם שרוצה בחירות חמישיות יותר מכולם, זה בני גנץ. מהסיבה הפשוטה? שאם לא תקום ממשלה, וודאי שלא יהיה את ה... לא תהיה את האפשרות לתקן את חוק יסוד הממשלה שמאגן, שבנובמבר 21, נפתלי בנט, סליחה, בני גנץ צפוי להיות ראש ממשלה, מתוקף חוק, בצורה אוטומטית, אז זה בעצם האינטרס הגדול ביותר שלו. האם הוא בסופו של דבר יהווה אקס פקטור בהרכבת הממשלה הבאה? אני לא בטוח. מה שכן, לעניות דעתי, זה הבן אדם שאולי הכי רוצה שלא תקום פה ממשלה במהלך החודשים הבאים, כי זה יקרב אותו עוד קצת לראשות ממשלה. אבל מה שיהיה בטוח, זה אם הוא לא ייכנס לכנסת ה-24, לאביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, תהיה את אחת ההחלטות שהוא יצטרך לקבל העזויות ביותר. אדם שיש לו כ-50% מכוחה של ממשלת ישראל, לא הוא ולא אותם אנשים שהם חלק מממשלתו, הם לא חברי כנסת. בהחלט צפויה להיות החלטה מעניינת. אביב שואל, האם זה נכון שיפתחו מועדונים שבוע הבא? אם כן, אז לא, סליחה, ב-21 לשלישי, צפויים, כן, זה יום ראשון הבא, צפויים להיפתח חלק ממועדוני הבילוי ומועדוני הלילה, מה שנקרא. זה מה שבסופו של דבר משרד הבריאות ימליץ לממשלה לאפשר בגל הפתיחה הבא, לאפשר את העניין הזה. אני יכול להגיד שאני בימים האחרונים רואה כל מיני מקומות שעובדים בצורה שהיא מנוגדת לנהלים ולהנחיות, וזה גרוע מאוד. צריך עוד קצת להתאפק, אנחנו ממש תכף שם, מתוקף ההחלטות של גורמי המקצוע. עוד טיפה סבלנות, חברים, אנחנו באמת, על פי כל הנתונים, מפתיעים את כל התחזיות הקודרות בהרבה. ברוך השם, אנחנו עומדים לצאת מהקורונה, עוד טיפה סבלנות. בואו נראה מה מאיה שקד כותבת לנו כאן. החשש היחיד לגבי מרמה בבחירות, בעיקר בגלל מה שהיה בארצות הברית. חייבים להיות ערניים. לגבי גנץ, אף אחד לא שם לב שהוא חזר על מנטרה שהוא דואג לפרקליטות, ובמיוחד למנדלבליט. אגב, ירד מהפרק נושא המימד החמישי. מאיה, לא ממש מדויק. מה שהיה בארצות הברית, בעיקר הרבה פייק ניוז, דונלד טראמפ הפסיד שם בפער גדול מג'ו ביידן, ואת זה צריך להגיד. דונלד טראמפ היה הנשיא אולי הכי טוב שהיה למדינת ישראל, נשיא מאוד אוהד, שבאמת הביא לנו הרבה מאוד דברים טובים, אממה, הוא הפסיד בבחירות דמוקרטיות שבדקו אותן, ולא הצליחו למצוא שום זיוף קונקרטי או משמעותי, בטח לא משהו שמתכנס לפער עצום של 4 מיליון קולות שהיו ביניהם. לגבי נושא המימד החמישי, אנחנו נדבר על זה לאחר הפסקת פרסומות ועל הקשר, או אין קשר שיש בין בני גנץ והיועץ המשפטי לממשלה. תשארו איתנו. סטרים לייב, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו ממשיכים כעת עם הנושא הבא. שימו לב, שימו לב מה אומרים לנו כאן אסף ישעיהו. מה שהכי בוער בטוויטר והרשתות החברתיות מהבוקר ואתמול, זה דבריו של אביגדור ליברמן. מה אני אומר? אני אומר גועל נפש. אני אומר שטוב היה עושה ליברמן אם היה מתנצל על מה שאני רוצה להאמין שהוא לא אמר בצורה מכוונת ושנפלט לו מהפה, אבל הוא עשה ההפך. הבנתי שהיום בבוקר בראיונות הוא אמר דברים גרועים יותר, וגם בתגובה, או את נכון בהתייחסות המורחבת, לא ראינו שם איזושהי התנצלות, אפילו לא איזו אמירה, אולי לא הבינו אותי כראוי. עצוב, עצוב מאוד מאוד מאוד. בסופו של דבר, אוכלוסייה החרדית, אוכלוסייה נפלאה, שתורמת המון למדינה, ולהגיד גם עליה וגם על ראש הממשלה, על מריצה, על המזבלה, עצוב, עצוב מאוד. רות כביר אומרת כך, הלל, מתי נוצרת סיטואציה בה פוסלים קלפי שלמה? אז בואו נדבר על מה שקרה במועד א', בבחירות האחרונות. אז מלצר, השופט מלצר, שופט העליון, הוא היה יושב ראש ועדת הבחירות, והוא פסל
קלפי ביישוב כיסרא-סמיע, יישוב דרוזי. למה הוא פסל אותה? כי היה שם אחוז הצבעה גבוה מאוד למפלגת הליכוד. מכל עשרות תלונות שהתקבלו על שלל קלפיות רובן ביישובים ערביים, הוא התעלם. אבל את כיסרא-סמיע הוא פסל בגלל אחוזי הצבעה גבוהים למפלגת הליכוד. ממש בימים אלה, בית המשפט המחוזי בירושלים צפוי להעביר את החלטתו. האם לא היה נכון לפסול את הקלפי הזאת? ואז למעשה, זה אומר שהגיע למפלגת הליכוד מנדט נוסף, לא 35, 36, שחברי הכנסת עמית הלוי היה צריך להיות בפנים, ויהדות התורה הייתה צריכה להיות עם 7 ולא 8 מנדטים. זה בהחלט סיפור שיהיה מעניין מאוד לראות אם בסופו דבר בית המשפט ייתן את החלטתו לפני ה-23 במרץ. אז הסיטואציה היא בגדול שיש חשד סביר, יושב ראש ועדת הבחירות מכריז על פסילת הקלפי לאחר בדיקה שלו ובדיקה של משטרת ישראל. יש לנו עוד כמה דקות, תעבירו עוד שאלות, עוד דברים שמעניין אתכם, שאנחנו ככה יכולים לדבר בזמן שנותר. מעניין אותי גם למי אתם מצביעים, אפשר ככה לכתוב במילה לאיזושהי מפלגה, לרשימה, וככה נבין פחות או יותר מה הלך הרוח. דן ויינברג. כן, אנחנו כבר דיברנו על הנושא בגדול, אבל אפשר טיפה יותר להרחיב עליו. האם לדעתי יש 61 לימין ביחד עם בן והציונות הדתית? אז שוב, התשובה שלי היא כן. אני חושב שגם לגוש הימין יהיה 61 מנדטים, ותהיה את האפשרות להקים את מה שאנחנו זוכרים מפעם, ביחד עם נפתלי בנט, לא בלעדיו, אין סיכוי כזה. וגם לגוש של החלפת נתניהו כנראה יהיו 61 ויותר מנדטים. אני סבור, ויש לי אפילו הערכה די מבוססת, שנפתלי בנט ככל הנראה יעשה, ככל שעולה בידיו, ללכת עם הגוש של החלפת נתניהו, מתוך הראייה שהוא רוצה להיות ראש ממשלה כאן ועכשיו. אבל האם זה יהיה מהלך נכון או לא, אנחנו נצטרך לראות. בסופו של דבר, אם תהיה אפשרות רק לאחד הגושים להקים ממשלה, העניין כבר סותם פה את הגולל בצורה מוחלטת, ואני בטוח שנפתלי בנט ילך עם הצעד שישכיל ויצליח לעשות את זה. מאיה שקד, אני לא יכול לקרוא את האשמה שלך בהתחלה, אבל טוענת שלא ראוי שהוא יישאר בכנסת. הוא פוליטיקאי ותיק, ובסופו של דבר, מדי פעם יש לו באמת פליטות פה חמורות. האם בסופו של דבר צריך למנוע ממנו להתמודד הכנסת? אני לא חושב. לצערנו יש הרבה מאוד חברי כנסת שלפעמים יש להם אמירות שעושות לנו לא נעים. ומשה פה נותן איזשהו הזכור על ירון זליכה. ממש לפני זמן קצר, יורם יובל, מספר 3 ברשימה הכלכלית, לכנסת הודיע על פרישה. לפי מה שאני מבין, זה בגלל שהוא ער לסקרים והבטיח עוד ברגע שהכריז על ההתמודדות שאם הוא יראה שאותה מפלגה שהוא חלק ממנה לא עוברות את אחוז החסימה, אז הם למעשה יכריזו על פרישה. משכן פרופסור זליכה מסרב להכריז על פרישה, אז הוא הודיע בעצמו שהוא לא מתמודד. מהבדיקה שאני עשיתי לפני השידור, אין בכוונת המפלגה הכלכלית לפרוש, אבל כבר ראינו הכל, ולכו תדעו, מספיק שזה יאיר לפיד יבטיח לו, אתה שר האוצר הבא, רק תפרוש, ולא תהיה חבר כנסת, אבל כן תהיה שר. אולי הדבר הזה יכול, כן בסופו של דבר, לתת לו את המוטיבציה לפרוש, אבל כרגע חשוב לציין, האמירה היא חד משמעית, המפלגה הכלכלית מתכוונת לרוץ עד הסוף, יכול מאוד להיות שזה ימנע מאחת ממפלגות השמאל לא להיכנס לכנסת. אל תשכחו שגם ארץ, גם הכלכלית, גם כחול לבן וגם מפלגת העבודה בחלק מהסקרים, אף אחת מהם לא נמצאת בחוף מבטחים של 8 ו-9 מנדטים. וביום הבחירות כבר ראינו הפתעות, ראינו את הימין החדש לא נכנסת לכנסת, ראינו את זהות מקבלת 7 ו-8 מנדטים בסקרים ולא נכנסת לכנסת. הפתעות בבחירות זה דבר שתמיד קורה, וגם הפעם אני רוצה להדגיש שכל הסקרים שבוצעו לא היו סקרים טלפונים.
היו מה שנקרא פאנל אינטרנטי, אנשים מיוזמתם נכנסו והשתתפו בסקר. לא מן הנמנע שהתוצאות בבחירות הללו היו שונות משמעותית ממה שהיום אנחנו רואים בסקרים. שורה תחתונה, לכו להצביע. עוד 9 ימים, בחירות באמת הפעם גורליות לעם ישראל היושב בארצו. זהו, מקווה שנהנתם, ותודה רבה לכל מי שכותב תודה רבה, ויפה שמאיה שקד כבר מכירה את הלוז האישי שלי ואומרת נתראה בערב אצל שר הבא, קודם לכן נתראה אצל ליטל שמש, ובעזרת השם גם אצל אראל סגל. אנחנו פה עובדים למענכם, שלכם ובשבילכם, תמיד, תמיד, תמיד. תודה רבה שצפיתם, 20 לייב, עד כאן, מיד אחרינו, זמן כנסת, אל תלכו לשום מקום.